Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher bachar binviim tovim, veratzav v'divrehem hanemarim be'emet. Baruch atah Adonai, habocher b'torah, uv'moshe avdo, uv'Yisrael amo, ובנביאי האמת והצדק. כה אמר אדוני, מצא חן במדבר, עם שרידי חרב, הלוך להרגיעו ישראל. מרחוק אדוני נראה לי, ואהבת עולם מבטיח, על כן משכתי חסד. עוד אבנך ונבנית בתולת ישראל, עוד תעדית ופייך ויצד במחול משחקים, עוד תתאיך רמים בהרי שומרון, נטעו נוטעים וחיללו, כי יש יום קרו נוצרים בהר אפרים, קומו ונעלה ציון אל אדוני אלוהינו, כי כה אמר אדוני, רנו ליעקב שמחה, וצהלו בראש הגויים, השמיעו הללו ואמרו, הושע אדוני את עמך, את שארית ישראל. הנני מביא אותם מארץ צפון, וקיבצתי מירכתי ארץ. בם עיוור ופיסח, הרה ויולדת יחדיו, קהל גדול ישובו הנה. בבכי יבואו ובתחנונים הוביליהם, הוליכיהם אל נחלי מים בדרך ישר, לא ייכשלו בה, כי הייתי לישראל לאב ואפרים בכורי הוא. שמעו דבר אדוני גויים, והגידו באים ממחק, ואמרו, מזרעי ישראל יקבצנו, ושמרו כרועה דרור. כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ובאו ורננו במרום ציון, ונהרו אל טוב אדוני, על דגן ועל תירוש ועל יצהר, ועל בני צאן ובקר, והייתם נפשם כגן רווה, ולא יוסיפו לדאבה עוד. אז תשמח בתולה במחול, ובחורים וזקנים יחדיו, והפכתי אבלם לססון, וניחמתיהם, ושמחתיהם מגונם, וריביתי נפש הכהנים דשן, ועמי את טוביש בהו נאום אדוני. כה אמר אדוני, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מאנה להנחם על בניה, כי איננו. כה אמר אדוני, מנעי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, נאום אדוני, ושבו מארץ אויב. ויש תקווה לאחריתך, נאום אדוני, ושבו בנים לגבולם.
שמוע שמעתי אפרים מתנודד, יסרתני ויבשר, כעגל אלומד, השיבני ואשובה, כי אתה אדוני אלוהי, כי אחרי שובי ניחמתי, ואחרי היוודעי, ספקתי על ירך, בושתי וגם נחלמתי, כי נשאתי חרפת נעוריי, הבן יכיר לי אפרים, אם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכור הזכרנו עוד, על כן המו מאי לו, רחם רחמנו, נאום אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך, חור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בדוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא ישב זהר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל היום הזיכרון הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, התברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד, ודברך האמת וקיים לעד. ברוך אתה אדוני, מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ויום הזיכרון.